שלום לכם, ערוץ 20, אנחנו כאן בתחנה המרכזית בירושלים. אני אומר לכם, אני פה אלפי פעמים. אני לא יכול להיכנס לפה מרוב שיש אנשים. כשאני נכנס, עוצרים אותך, רק להגיע לחנות, זה עוד איזה 5 דקות, כדי להשתחל פנימה. אני לא זוכר מי ימי, ואני מן 51 היום, שהמקום הזה נראה כך. ריק, סגור, עצוב. והנה, רן פה איתי, תוכיח שאני צודק. צודק, אין ספק, כמו שאתם רואים. הכל פה... עצור, מה זה? סגור. מה זה? זה סגר. אבל מוכרים פה אוכל, לא? זה, אנחנו חיוניים, אנחנו, מי שצריך. אבל חיוניים, אבל אין מי שיקנה את החיוניות שלכם. נכון, אתם צודקים, עצוב. מה זה? מה יהיה? יהיה בסדר, נקווה לטוב, מה נעשה? מה אתה עושה בחיים? אני שליח. ואתה עובד רק בתור שליח. עובד כרגע... יש לוחיות עכשיו? יש, משלוחים יש. זאת עבודה שמשלוחים יש. כן. וקניות פה לא, אין מה לקוות. לא, קניות בדרך כלל אין, אבל אם רוצים אנשים, מזמינים בדרך כלל, וכן יש תנועה, תלוי, לא יודע אם הם מרכזית ספציפית, אבל כאילו במקומות אחרים. אז למה הם פותחים את החבחות? יש כאלה שפותחים את השוארמה, למה הוא פותח? שאלה טובה, תפנה אליהם את השאלה הזאת, אני אין לי מושג. אין טעם אבל לפתוח לדעתך. תלוי, יש אנשים, יש תנועה, יש קצת זוזה, אנשים ימכרו מה שהם יכולים למכור בתקופה הזאת, לדעתי. גם אם זה סתם לשבת בבית, עדיף, מה שיצא, יצא, מה שלא. לאיפה זה ילך לדעתך? אם זה ימשך ככה עוד שבועות, חודשים, הסגר הזה? זה ילך ככה עוד הרבה זמן, זה... לא יודע לענות על זה, אבל זה יהיה ממש קשוח, במיוחד לעסקים, הקטנים, האוכל וכולם. עצוב, אבל זה המצב. איך הבוסים שלך, מה הם אומרים? מה עובר עליהם עכשיו? הבוסים שלי בינתיים לא מתלוננים, כי הם עובדים איפשהו. אז כאילו זה לא... מסביבך אתה רואה שלא. מסביבי אנשים כן נפגעים, אבל הבוסים שלי אישית והאנשים של כאילו עושים משלוחים, חברות משלוחים, לא הכי נפגעות, אבל כולם נפגעים. כולם בסופו של דבר נפגעים. ומה עם הקורונה? אתה אומר שזה רעיון טוב הסגר? אתה בעד הסגר? זה אני לא יודע. זה אם אני בעד הסגר... זה יעזור? זה לא יעזור. לא. לא, אז חבל, לפחות בוא נרוויח בינתיים. אבל כן, לא יעזור. לדעתי זה לא יעזור. אין אנשים שזה ויש את ההפגנות. אם אתה שואל אותי, זה אין הבנה בסגר. לפחות, לא יודע, אנשים לא מצליחים להבין מה רוצים. בצד אחד יש הפגנות, בצד אחד יש בלגנים, ופתאום פה סוגרים את ה... אחד, כל מי שצריך להיות בכותל בסליחות, היה נמצא בבלפור בהפגנות. החליפו את הכותל בבלפור? ככה מסתבר, לא החליפו, לא אותם אנשים, אנשים לגמרי, אבל כמות אנשים, כן, החליפו. זה נראה לך אבסורד? נראה לי כן, הזוי לחלוטין. שאין אכיפה. בכותל פתוח, מתחת כפת השמיים, אפשר להתפלל, היה 200 איש במקום 100,000, ופה היו, הפגינו, ובחוץ... כן, כן. זה עצוב לך? זה מרגיז אותך? לא אמרו שיפרססו אותם עם 500 שקל דוח, זה מה שראיתי כביכול, שסוגרים את ההפגנות והסגר מתעדק, וציפיתי שכל אלה שהגיעו לבלפור, כמו שכולם נמצאים בבית, ישלחו אותם, יפרססו אותם חזרה לתל אביב עם 500 שקל דוח. ולא קרה כך? לא. זה מבאס אותך? לא, לא אכפת לי מזה את האמת. אז למה אתה מזכיר את זה? מיואש. אז זה כן מבאס אותך. זה מבאס אותי הרבה מצבים, הכל במדינה כרגע מבאס אותי, אבל מה נעשה, זה המצב. מה, אתה רואה שיש פה סוג של חוסר שוויון, מין איפה ואיפה כזו? אני לא יודע, יש פה הרבה מעבר, אבל כן, אני אזרום איתך. יש איקס אנשים שעושים מה שהם רוצים והכל בסדר, ויש איקס אנשים שלא בסדר. כרגע יש אנשים שלא מוצאים את עצמם, אם זה כלכלית, אם זה מכל הבחינות. אנשים לא מוצאים את עצמם כרגע. מהקורונה עצמה אתה דואג? לא, אני ספציפית לא. אבל אני דואג מה... יש מה לדאוג ממנה לדעתך? מהמבוגרים שלנו ומהמבוגרים שבינינו, הוא אלה שאם נמצאים כל אחד שיש לו הורה ברמת סיכון או זה ואחרת, אז כן, צריך לקחת את זה יותר בחשבון. אבל עם הצעירים... מנסה לשמור על ההנחיות כמו שיותר ו... אבל לחיות עם זה. לחיות עם זה. לא לעצור את החיים. לא. חד משמעית לא. יש לך חברה? לא, כרגע לא. קדימה, זה הזמן. אולי עכשיו, דווקא מתוך הצמצום, תמצא את אשתך. עזרת השם, איפה את אשתי? אולי פה, תראה אותך בערוץ 20. יאללה, תבוא, נדבר. יש לך בהצלחה, יקירי. תודה רבה לכם, חברים. אה, אתה איש יקר. גם אתה. תודה רבה. בוא, רגע, בוא. לא, היא לא יכולה לדבר. למה? הביא לי משקיע ולא מדבר. ראית מה זה? איזה דבר זה? בוא, יקירי, בוא. בוא רגע אליי. אנחנו פה שמועים, חבר'ה, אנשים רוצים, כן רוצים, חלק מדברים, חלק לא מדברים. הם באים. מה שלומך, יקירי? מה שמך? לא מאמין, זה לא שיר. מה השם שלך? אושר שלו. שמך מה? אושר שלו. אתה שלו באמת?
זה, בזמני הפנוי, משתדל. מה אתה עושה בחיים? עכשיו בישיבה. לפחות מישהו לומד בבא. כן, ברוך השם. מה אתה אומר על מה שקורה פה? אתה רואה את העצוב, הכל סגור, אני בחיים לא ראיתי את התחנה נראית ככה. מה, הכל לטובה, מה קרה לך? יש לנו זמן עכשיו להיות בבית, קצת משפחה, קצת חברים קרובים, קצת חופש מהעבודה, דברים כאלה. אתה רואה בזה רק טוב עכשיו. שמע, יש דברים רעים, אבל... מה עם פרנסה? תראה, אנשים פותחים, לא קונים כלום. בעיות יש בכל שלב, שמע, וגם אם לא היה את הקורונה ואיזה אנשים מתלוננים על משהו. ברור, הפרנסה נפגעת פה, אבל בסופו של דבר, צריך לראות את הצדדים הטובים. מה הדברים... בוא תעודד אותנו, מה הדברים הטובים? מה, בשמחה, שמע, יש לך זמן עכשיו, פחות תאונות דרכים, יותר זמן עם המשפחה, יותר זמן עם חברים, יותר זמן ללמוד. ללמוד תורה, מי שעושה ללמוד תורה, מי שללמוד מקצוע, מי שצריך ללמוד מקצוע. יש מלא דברים בסופו של דבר. מה, לא עולה לי עכשיו בדיוק, אבל ברוך השם, יש לא חסר דברים טובים גם הקורונה. ומה לדעתך עם הפרנסה, עם העסקים? אנשים מצטמצמים ולא מוכרים. אני הייתי פה בכמה טיולים, ראיתי אנשים ממש עצובים שהכסף לא נכנס. שמע, לא מבין גדול בכלכלה וזה. אני בטוח שיש כאלה שנפגעים, ואני בטוח, כי שמע, המדינה עושה מה שהיא יכולה, אני לא... בסופו של דבר, אנחנו צריכים יותר לחשוב על החיים של האזרחים מאשר על הכלכלה של האזרחים. בסוף, מה יחיו? צריכים גם לחיות עם כסף, מזון, לקנות אוכל, שכר דירה. בסופו של דבר, מדובר פה על בריאות של אנשים, אין מה לעשות. כשאתה פותח את העסק שלך בלי אישור או משהו כזה, נכון, אתה דואג לכסף ולמשפחה וזה גם סוג של חיים, אבל אתה פוגע בבני אדם, אתה יכול להרוג אנשים, בוגרים, אחדות. הקורונה הרבה יותר מדאיגה מהפרנסה כרגע. לפי דעתי, כן. בריאות זה מעל הכל. וזה בפירוש נראה לך שהסגר הזה יעצור ויחזיר את הבריאות? אני לא יודע מה יהיה בעתיד, אני מקווה. מקווה מאוד שכן. אני לא בטוח. אתה מסכים על ההחלטה לסגור הכל על מנת לעצור את הקורונה, כי זה מה שיעצור ואין ברירה וזה מסוכן. אני לפי דעתי, כן, לפי דעתי בריאות מעל כלכלה. אני אשמע, אני בסך הכל, אני נער, אני לא יותר מבין... אני אבל נער חכם. ברוך השם, תודה רבה. אני לא מבין יותר מדי בכלכלה, אבל אני... אני באמת חושב שכרגע בריאות זה יותר חשוב מכסף, גם אם יהיה נפגעים, ואני בטוח שיהיה נפגעים כלכלית. טוב, מה נאחל לך? שיהיה חג שמח, חג סוכות, איך אתה עושה את זה? יהיה לך אושפיזין בסוכות? פחות לצערי, אבל... רואה, כבר הזקנו לחג. האווירה של החג עדיין תהיה. כמו שאמרתי, יותר משפחתיות, זה לא דבר רע. יפה מאוד. תודה רבה, יקירי, מעומק הלב. ממש תודה רבה. על החבר שלך שרצה להגיד גם מילים, היית נדב, אז מה שלומך, אדם? הלאה, הכל בסדר, מה איתך? מה אתה עושה בחיים? הלאה, אני חייל כרגע. לא נראה חייל. אני לא על מדים פשוט. מה עושה, מה המצב, מה יהיה? תראה פה, הכל סגור, עצוב. כן, וואלה, תקשיב, בדיוק נכנסתי לקנות משהו לאכול, והכל סגור, אחי. רק שאורמה פתוח. אז מה יהיה? יש אורמה, מה נעשה? לא מדאיג אותך המצב הזה של הסגר, כי זה הולך להימשך עוד הרבה זמן, נראה לי. שמע, מבחינת שהסגר מדאיג אותי, וואלה, זה מדאיג. אני אגיד לך את האמת, זה כן מדהיג, אבל... הורים שלך עובדים? הורים שלי כן עובדים. מה הם עושים? יש לנו חברת אפר במשפחה. אז זה ממשיך? כן, אפר, הבניין, כל התחום של הבניין ממשיך כרגע. אז מה מדאיג אותך? המחלה? לא בדיוק, המחלה לא מאמין שזה קיים בכלל, אגיד לך את האמת. תסביר למה אתה חושב, רבי, אני שומע את זה מהרבה אנשים. לא יודע, זה פשוט לא מכיר אף אחד שחולה קורונה, כל אחד ש... אני מכיר. אתה מכיר. אבל לא קרה להם כלום. כן, לא קרה להם כלום, זה כאילו כולם מספרים שזה, אתה יודע, זה משהו רגיל כזה. כמו שאתה יודע, יש מישהו שפעת, חולה. אבל עדיין יש 1,500 מתים, אני יודע, ומעל 1,500 ויש 800 כמעט חולים קשה, אלה עובדות. אני אגיד לך את האמת, לא מאמין שלאנשים שמתו בגלל קורונה. זאת אומרת שיש פה איזה משהו שהוא לא כזה גבוה כמו שעושים אותו, אבל הנזק שעושים מסביבו יותר גרוע מהדבר עצמו. משהו כזה, זה פשוט, אני מאמין שיש משחק שהולך מאחורי כל הדבר הזה. מה המטרה? מה המשחק? מה הרעיון? מה מרוויחים פה? אני לא יודע, אבל אני שם לב לכמה דברים שקורים לאט לאט, נגיד ביטול המזומנים. אתה שמת לב שמלא מקומות כבר לא לוקחים מזומנים, נגיד אוטובוסים, תחבורת... למה? דברים האלה. אני לא יודע, כי יכול להיות בגלל זיוף מזומנים, יכול להיות בגלל דברים כאלה, כאילו, הם כאילו מנסים... לקחת את תשומת לב של האנשים, כאילו, בקורונה הזה, ולעשות איזה משהו מאחורי זה, אתה מבין? בזה אני מאמין, כאילו, זה כל אחד והדעה שלו בסופו של דבר. קיצור, אתה מרגיש שיש פה איזה משהו, אבל זה לא קורונה. משהו כזה. טוב, מה איתך בחיים? מה אתה עושה? יש לך איזה מה אתה בצבא, אתה אומר? נכון. משפחה, מה? ילדים?
לא, איזה. לאט לאט. כן, לאט לאט. הבנתי. איפה היית ביום כיפור? התפללת בבית כנסת? את האמת שאני דרוזי, אז... לא התפללת, הבנתי. אז גם אתה לא עושה סוכות. משוחרר מהכל! כן, משוחרר, וואלה, אבל יש לי את החגים שלי, אתה יודע. טוב, אז שיהיה לך בהצלחה, רק בריאות, ותרגיש לך שהקורונה תעזור, מה שזה לא יהיה, כשנחזור לחיים, שיהיה פה בלגן, שיהיה פה תנועה. שיהיו פה אנשים, שנפגוש פה אנשים. שיהיו פה אנשים, רק שיהיה אנשים בכל מקום, שיהיו שמחים, זה מה שרוצים לראות. תודה רבה לך מאוד. אנחנו עכשיו נחזיר... מי רוצה להגיד? מי? פה, יש אחד? אתה? לא? מה שלא רוצה? רן, בוא תראה, חבר שלי. מה אתה עושה? אתה נציג של המרכז המרכזית? לא, מה פתאום. אני פה עובד במאפייה. ומה אתה מוכר? בורקסים. אף אחד לא קונה אותה בורקסים. לא קונים בתקופה הזאת. מצב על הפרצוף. והכל סגור, אני רואה פה כל החנויות, אז מה עושים? מה עושים? לא יודע. אין כסף. אתה דואג מהכסף יותר מהקורונה? לא, ברור, כן, ברור. תסביר. אין כסף, צריך להתחיל לדאוג, חביבי. סגרנו פה חנות אחת, היה לי פה עוד חנות שכבר סגרנו אותה, כי לא היה עבודה. וזהו, מנסים לשרוד. אם הסגר הזה ימשיך עוד שבועיים, שלושה, חודש, חודשיים, מה יהיה? יהיה יותר גרוע מעכשיו, זה בטוח. יש לך איזה פתרון, כי אנשים אומרים, בוא'נה, הקורונה חשוב, אחד אומר, העסקים חשבו, ואחד אומר לי פה, הקורונה זה שטויות, הפרנסה חשוב, ואחד אומר, לא, הבריאות מעל הפרנסה. מה אתה אומר? אני אומר שזה שניהם ביחד, גם צריך לדאוג מהבריאות וגם מהפרנסה, זה בא ביחד, כי שאין כסף אז גם הבריאות נגמרת, וזה מצב, לא יודע, לא רואים סוף טוב כמובן. כרגע. מה אתה היית עושה אחרת, אם זה היה בידיים שלך? לא יודע, אין לי פתרון אחרת, אבל כמובן לא הייתי סוגר את כולם. יש פה אנשים שחנויות פרטיות, שיש אנשים שנגמר להם כבר הכסף מזמן, וכבר הם סגרו. אני לא יודע מה הם עושים היום, אבל אנחנו על השקלים האחרונים עומדים כרגע. ואם זה ימשיך עוד חודש-חודשיים, השקלים האחרונים ייגמרו? זה נגמר כבר אוטוטו, כן. לא יודעים מה לעשות, את האמת היא. הבנקים לא איתנו, זה בטוח. למה? לא איתנו, גם אין זה, כאילו, אי אפשר לקחת עוד כסף מהבנק כרגע. אין הלוואות. אין הלוואות. הם לא נותנים אשראי חדש כמובן, אז כסף בבית אין לנו. לא יודע, מנסים להתמודד, לא יודע, באים לאסוף את השקלים האחרונים שאנשים מוכנים לתת, אתה יודע. כמה עושים, אם פותחים בתחנות ביום זה, שמחזיר בכלל את הפתיחה? לא. כמובן, יש לנו פה חובות לתחנה המרכזית בגלל שלא הצלחנו לעמוד בפדיונות. לא יודע, מנסים להתמודד, המצב לא טוב. וזה מה שמסיק אותך לא הקורונה, הקורונה לא מסיקה אותך. עוד פעם, הקורונה אותי לא מפריע, אני בחור צעיר, לא מפחד מזה, אני בטוח שהמערכת חיסונית שלי יכולה להתמודד עם זה. הכלכלית יותר מפריע לי, יש לי ילדים קטנים, יש אישה, יש משכנתות, יש דברים בחוץ שצריך שלם, ואין לנו כסף מאיפה. התפללת ביום כיפור? כמובן. היית בית כנסת? לא, אבל התפללנו בבית. לאור הקורונה, עוד פעם, אפשר ללכת לבית כנסת. אתה אומר, יאיר, אתה מקווה לטוב, התפללת שם שהוא למעלה יעשה איזה נס. ישועת השם כהרף עין. אמן, אמן. מהפה שלך לאלוהים, והם מקווים לטוב. אמן, אמן. תודה. תודה רבה, מעומק הלב. תודה רבה לך. אנחנו נעשה שידור אליכם לפרסומות, מיד נחזור לפה עם עוד אנשים שכואבים את הסגר של הקורונה אחרי כיפור ולפני סוכות. יהיו עמנו, אל תלכו לשום מקום. אנחנו כאן, ערוץ 20, תחנה מרכזית בירושלים. המקום החנוק בעולם. נראה כמו במדבר, שהולכים להתבודד ככה, אנשים הולכים למדבר להתבודד, להגיד, וואלה, נפוס את שקף האנשים. אז איפה, אם אדם רוצה להתבודד, איפה הוא ילך? תחנה מרכזית בירושלים. אדם פתוח פה קצת, אבל זה פלא פלאים שאנחנו פה לבד, נכון? כן, אין פה הרבה אנשים, אבל עדיין יש פה תזוזה, כי צריכים להתנועניה, כי צריך שיהיה פה אוטובוסים, עניינים. איך קוראים לך? קוראים לי ירון. ואתה הרבה פה נמצא בתחנה המרכזית? לא באמת, עכשיו בישיבה, אז אני כזה חזרתי. אתה מכיר את המקום הזה מפוצץ, כמו? כן, מפוצץ, מלא אנשים, יש הרבה אנשים. עכשיו כלום. והחנויות פתוחות חלקם, כמעט לא כולם, לא כולם, אבל גם מי שפתוח, כמעט ואין קליינטים. לא, נכון, כי... תכלס, אני מאמין שלא צריך שום דבר להיות פתוח, כי צריך לתת פה איזה סגר של שבועיים. אבל שלם לכולם. תן לה, כן, צריך שלם לשבועיים, למרות שזה קצת, זה הרבה כסף, זה... מה יהיה, אנשים פה מאבדים את הפרנסות, את הכלכלה שלהם. אתה צודק, אבל צריך כאילו לתת בום חזק, זה יעזור? אני חושב שכן, זה ייתן כזה, אתה יודע, כמו עמוד תמיכה כזה. ייתן איזה החזקה,
נכניס עוד פעם את ה... עוד פעם זה יחזור ועוד פעם זה יחזור, כי זה לא... אין תשובה לזה, זה לא, צריך לסמור. אני צריך לחיות כרגיל עם מסכות ולהתנהג ולעבוד, ואתה יודע, להגיד ש... אתה יודע... אבל הנה ניסינו, ומה, אתה רואה שעבד? לא, עכשיו יש 8,000, אני לא יודע כמה חולים יש. יש 1,800 חולים קשה, ו-1,500 נפטרו מעל. ואנחנו באמת מתקדמים, אבל מצד שני גם אני רואה שאנשים שלא יאכלו לי מדיכאון ומרעב. אתה צודק, כן, זה נכון, אבל... אבל תשמע, אנחנו מציאות קשה, מציאות קשה. מה ההורים שלך, מה עושים? ההורים שלי עובדים. אה, זה אתה אומר. מה ההורים שלך עושים? אבא שלי, עכשיו אבא שלי פנסיונר, ואמא שלי עובדת בירושלים. ומה היא עובדת? היא עובדת בגנים, היא מרכזת גנים, עושה כל מיני... יש לה פרנסה. ברוך השם, ברוך השם, אני לא... ואתה, מה, מחפש מה? אני בחור ישיבה, אני עכשיו התחלתי. אתם לומדים בתוך, בפנים, בחוץ? אנחנו לומדים בחוץ, בתוך הישיבה שלנו קפסולות כאלו, ואז נגיד נכנסים לשבועיים, יש שבועיים של קפסולה, ואז אתה מסיים, אתה חוזר לפה. אתה חוזר לבית, יענו. אתה חי בקפסולה עכשיו. כן, זה קודם מבודד עם החבר, צחוק, עם כיף, אבל כן, אני אותו חבר כזה. אתה מודאג לו? לא, אני לא, אתה חי בבועה כאילו שם, אתה לא... שם הכל טוב. כן, תמיד שכן. מי שרוצה לעבור את החיים טוב בישיבה, הוא יוצא מכל הבלגן. תיכנס לישיבה, תלמד תורה, אין לך כיף. לא תרגיש את הלחץ. לא, זהו, כן, התורה זה החיים. יש לך איזה עצה לתת לממשלה, משהו, אולי נמצא איזה פתרון, גם לנצח את הקורונה וגם את הכלכלה? תאמינו בהשם, לא יודע, אין לי, לא יודע להגיד, אין מושג, לא יודע, אין מושג. הפתרון היחידי, פתרון רוחני. גם, לא, צריך להתפלל, וגם צריך לחשוב, כאילו, צריך לחשוב, צריך לחשוב על תשובה נכונה. אבל הכל מעט השם. הכל מעט השם, אתה אומר. הכל, גם הרע הוא בעצם טוב. בדיוק, צריך לראות הטובה, צריך לראות הכל, שהכל טובה. יש לך רק טוב. בריאות, הצלחה, חג שמח, סוכות שמח. מעט אושפזין, לא הרבה אושפזין השנה. מעט, רק רגע, כי הרבה אושפזין זה קורונה. זה הבנתי אותך. בסדר, זה קפסולה, נשב ללמד. יהיה סוכה עם קפסולה, סוכה עם קפסולה. בוא נראה מה קורה. מה שלומך, יקרי? בוא רגע, בוא אליי. זה חבר יקר. איך קוראים לך? יונתן. יונתן, מה אתה אומר? אני רואה פה את התחנה המרכזית ריקה לחלוטין. אתה בטח היית פה בתקופות אחרות, נכון? נכון. מה זה עושה לך בלב? צריך להשלים עם המצב, מצב לא פשוט. ונשמרתם לנפשותיכם. יש לי טענה שאנחנו, אני ואתה באותו אוכלוסייה עכשיו, לא נשמר, אנחנו מתפללים, לא שומרים. האוכלוסייה שלי ושלך, החרדית, היא, איך אומרים, קצת מזלזלת, זה נכון? אני חושב שזה ממש לא נכון. ראיתי פה הרבה אנשים שמסתובבים בלי מסכה, והם לא מהמגזר שלי. אנחנו עושים את מה שצריך לעשות, על פי דין ועל פי התורה. מה זה הפי דין? אני רואה אנשים עדיין מתפעלים ביחד, ויוצאים מאוטובוסים, ואפשר להגיד שאנחנו לא בדיוק, לא ראיתי בתי כנסיות כל כך מקפידים. אם באמת הבתי כנסיות לא פעלו כמו שצריך, ולא על פי הרופאים, אז זה באמת לא כהלכה וצריך לבדוק את העניין. אבל ודאי שהחובה שלנו זה לנהוג על פי מה שהרופאים ממליצים ועל פי מה ש... על פי מה שמקובל להישמר על דרך הטבע. להמשיך להתפלל ולהמשיך ללמוד תורה. ודאי, ודאי. זה... אנחנו צריך לדעת שכל מה שאנחנו עושים, ההשתדלות, זה באמת לא כלום. הכל כבר נגזר משמיים והכל, אנחנו מצויים לעשות את חובת ההשתדלות שלנו. אין קשר בין ההשתדלות למה שנגזר עלינו משמיים. הקדוש ברוך הוא מצווה עלינו לשמור את הנפש שלנו, ולזה אנחנו מקווים מצוות עשה. אבל אין שום קשר למה שנגזר מלמעלה. תתקן אותי, מה היה ביום כיפור? איך עבר עליך ביום כיפור? איך זה נראה שם? נפלא מאוד, אני הייתי בישיבה. היו שם מלא, הרבה אנשים? היה, כן, אבל זה היה בקפסולות, זה היה על פי מה שצריך לעשות. היינו בסדר גודל של 300-400 בחורים. בקפסולות בישיבה? כן, כמובן. היה אווירה מאוד מרוממת, אווירה ממש נפלאה. היה יום כיפור. כמו שצריך. כמו שצריך. אתה עובד? לא, אני בחור ישיבה, שלומד, עושה, מתפלל. אבל אתה יודע, אתה חושב שהקורונה באמת זאת שהרוג אותנו, או המצב הכלכלי פה שאתה רואה מסביב לגבי העסקים, בעלי החנויות, עסקים קטנים, עצמאים? אני לא כל כך בקיא את האמת בכל העסקים וזה, אבל צריך להתפלל שהכל יסתדר, אני לא יודע. כנראה שהקורונה לא הורגת, ברוך השם. למה? יש פה 1,500 הרוגים ו-800 חולים קשה עוד מעט. נכון, אבל זה לא כמו שזה נראה, זה לא הקצעקתה, אפשר להגיד לזה ככה. זה מגיפה, ודאי שצריך לתת לזה את הלב, אבל הקורונה כשלעצמה, זה לא נראה משהו מדי חמור. צריך להתפלל שזה יסתדר כמובן,
אבל צריך על פי הכלל לשמר ולעשות מה שצריך. לא נראה לי שזה מדי חמור. מצד שני צריך להיזהר גם לראות איך ממשיכים את החיים של אנשים. כמובן, עדיין. זה אני לא כל כך יודע את האמת. אני רואה שהמצב פה לא פשוט וחנויות סגורות. אני מאמין שאנשים מפסידים פה הרבה כסף. שיתפללו שבעזרת השם הכל יסתדר. לך יש משפחה ילדים? לא, אני בחור ישיבה, לא נשוי. אני בחור ישיבה שיש להם משפחה וילדים. זה לא אומר. אני בכל אופן, לא, עדיין. עזרת השם. זה הזמן, אולי כל זה נפגשנו, כל הקורונה, בגלל שאתה נשמע עכשיו בערוץ 20, שירות כזה צדיק, איש, תומד תורה, עדיין לא הקים בית בישראל, מיד אתה צריך לבוא לשידוחים פה, ושידוחים עם השכה. ריחיים, הגמרא אומרת, ריחיים על צווארו ויעסוק בתורה. בינתיים אנחנו נמשיך קצת ללמוד, כמובן. אני חושב עליכם, אתה חושב עליכם לשידוח. אתה תלך עם שידוח, תהיה מסכה, היא תהיה מסכה, איך תראה אם אתה רוצה להתחתן איתה? זה בעיה, לא? זה בעיה. אתה צודק. צריך לחכות אחרי הקורונה. זה בעיה. אבל אם מסתום, אם יש לה מידות טובות ואני אזהה אותה לפי הזה, פחות חשוב. כמובן שצריך גם לראות אותה. צריך גם מציאת חן. צריך מציאת חן. שעשו אדם לקדש את האישה שאירנה, אבל בעזרת השם יהיה טוב. הייתי מרחוק, בשני מטר. הם תמיד, תמיד, גם אנחנו, גם אני נראה הרבה יותר טוב שאני רחוק ממישהי משני מטר, אז הכל נראה נפלא. מרחוק זה נראה טוב. נכון, עזרת השם שיהיה לכולם יותר קל מבחינה כלכלית, כמו שאתה אומר, וכמובן מבחינה בריאותית קודם כל. בסדר גמור. ושכולם יהיה להם טוב, שאתה עושה סוכות, נכון? כמובן. יהיה אושפיזין בסוכה? יהיה אברהם, הקדוש ברוך הוא קודם כל איתנו, וגם בעזרת השם אושפיזין, אברהם אבינו, אבל עושים על פי ההוראות ועל פי מה שצריך. אני ידעתי בסוכות בי"ז בתשרי, והאושפיזין שלי זה יעקב אבינו. רואים לך ניצוץ, רואים לך ניצוץ. אמן, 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 אמן. זה הכל כבר. איך אומרך? יונתן. מה המשפחה? רביבו. יונתן רביבו, שיהיה לך הצלחה. אמן. בעזרת שתקים בית בקרוב, משפחה, ילדים. עם ישראל, אמן גם לך. שיהיה לך אושר, פרנסה, קרבת השם, תורה כל ימי חייך. ילדים צדיקים שיעזרו לך, שיהיו לומדי תורה. אמן, אמן, לכל עם ישראל. ושתמשיך להשפיע על עם ישראל טוב. חזק וברוך, תודה רבה. הרב מנחם, הרב מנחם. או, רב מנחם, בוא. תודה, צדיק, הנה, קיבלתי פה זה. רב מנחם, מה שלומך? ברוך השם. תגיד לי, מה יהיה פה? אתה רואה את האתר המרכזי, אתה מכיר אותה בימים יפים יותר. טוב, יש סגר, אז במילא התחנה סגורה, רק מה שצריך, חיוני. אבל אין אנשים. מה זה משנה, פתוח, סגור? זה למכור לעצים ולאבנים. טוב, אין מה לעשות. זה איך קוראים לזה? זה חלק משלמים. אבל תשמע, אומרים פה אנשים, דיברתי איתם, תקשיב, יש 1,500 מתים, הרוגים, רובם היו מבוגרים, אומנם אנחנו לא מזלזלים בחיים שלהם. מצד שני, אנחנו הורגים פה לא מאות, לא אלפים, עשרות, לא מאות אלפי משפחות שלא מקבלות פרנסה, דיכאון, בבית, אין אנשים, וזה לא פחות קשה מהקורונה. נכון, אבל אנשים צריכים להתפרנס, אז יש כמה חנויות שיכולים ל... זה שהן פתוחות, הן לא מתפרנסות, כבוד הרב. הן פתוחות לקורונה אולי, אבל לא לאנשים. יש, הכריזו שיש תחנה מרכזית פתוחה, ומילא יש אוטובוסים, וחנויות, מסתובבים כאן אנשים, אומנם לא כמו כל פעם. מה זה לא כמו? אולי יש פה 5% בדרך כלל, מה זה לא כמו פעם? בסדר, מה אפשר לעשות? מה צריך לעשות? מה שאנחנו צריכים לעשות, באנו מאחרי יום כיפור. בוא תספר על יום כיפור קצת, תספר על יום כיפור שלך. יום כיפור זה עבר בסדר גמור. איפה התפללת? התפללתי בשכונת רמות, בירושלים. בחוץ, בפנים? חלק בפנים, חלק בחוץ. נשמרו, פחדו, היה פחד? ברוך השם נשמרו, אבל אנחנו נחזור לעניין, אנחנו עומדים מחורת יום הכיפורים, ומתכונים לחג, לסוכות, לכל ארבעת המינים. ובעזרת השם, שהתפללנו שהמגפה תעצור, ובעזרת השם, היא תעצור. היא תעצור. כן. כאן יש... ישועת השם כרף עין. יש לנו גם בית כנסת כאן, שזה עכשיו סגור, על פי הנחיות. אתה רואה את זה, ואתה מסתכל, מה עובר לך בלב? אני מסתכל, וקצת עצוב לי בלב, כי הייתי פה עשרות פעמים, לא מאות, ובכל שאני חושב להיכנס במקום שהוא היה פה הומה. ועכשיו אני פה לבד עם עצמי, זה קצת מוזר לי. כן, גם לי מאוד, מאוד מוזר, אבל אין מה לעשות. מה אתה יכול לעשות? אני יכול לחשוב עליך, להגיד, חבר'ה, יש פה אוכל, יש פה אנשים חיוניים,
תחזירו את החיים קצת למסלולם, עם כל הכבוד לקורונה, ותמשיכו את החיים שלנו. אנחנו לא רואים סיבה לעצור את החיים, את החמצן של המשק, בגלל הקורונה. או שאתה אומר שכן, מה שסוגרים זה חשוב, העיקר שלא יהיה חולה אחד. תשמע, כתוב, שמרתם מאוד על נפשותיכם. אנחנו רואים מה שקורה. אי אפשר להתעלם מה שקורה בכל העולם כולו, בפרט בארץ ישראל. ארץ ישראל זה ארץ שהשם נתן לנו, ואנחנו צריכים לשמור על הארץ, על כל האנשים, חילונים, חרדים, מזרחיסטים, כל עם ישראל. ובמילא, אם יש דבר נקודה שהושמרתם מאוד על נפשותיכם, אז באמת צריך לשמור על הבריאות של כל אחד ואחד מאיתנו, גם שיש שמצבים שאנחנו רואים כאן בתחנה. זאת אומרת, עם כל העצבות, אין מה לעשות, זה המצב, לקבל את זה ולא להתנגד, ולהבין שהכל בסוף יהיה לטובה. כן, ברור. הנה, אפשר לראות, בהתחלה, בסגר הראשון, יצאנו כן. מאוד מאוד טוב, ועכשיו זה חזר סגר... הכל קפץ. הכל קפץ. אז אולי עכשיו נחזור חזרה למה שהיה פעם. אנחנו צריכים לשמור. טוב. בוא נראה אם זה באמת יעזור. בעזרת השם, נזכה מאוד. אמן. נזכה מאוד שמשיח יגיע עוד בחג הזה. אמן. בעזרת השם. גל אותנו מכל. אמן, אמן. תודה רבה לך, כי אנחנו נחזור את השיעור לפרסומות. מכאן נחזור לעוד פעם, אחר כך לעוד כמה שיחות מעניינות כאן בתחנה המרכזית. נפגוש אנשים, השמחים, העצובים, המבולבלים, יותר נכון. כאן בתחנה, ערוץ 20, אל תלכו לשום מקום. תודה לכם, אנחנו כאן בערוץ 20, חזרנו כאן לתחנה המרכזית, אני ככה מתלהב, אבל החנויות סגורות, ומה שפתוח הוא יותר פתוח לשלושה, ארבעה אנשים שאולי עוברים במקרה, ואיזו אווירה במקום הכי סוען שיש בעולם אולי, בטח בארץ, תחנה המרכזית בירושלים, שהוא קצת קודר ועצוב, ואני כאן עם דוד, מה אתה אומר, דוד, אתה מכיר את המקום הזה? כן, אני מכיר אותו, עומד אדם. ומה נהיה עכשיו, מה קרה? השם לא רוצה שיהיה פה אנשים. אבל למה? מה עשינו? להשם יש סיבות שאנחנו לא יודעים, כן? הנסתרות להשם אלוקנו. כל פתאום כיפור או שנה, אנחנו אומרים, הנסתרות להשם אלוקנו. והנגלות לנו על בננו. אנחנו יודעים רק את התורה, מה שכתוב בתורה. מה התורה אומרת על התחנה המרכזית בירושלים? מה התורה אומרת? מה היא אומרת על התחנה המרכזית בירושלים שהכל סגור? אולי, אני לא יודע. אולי היה מקרים שרצו לפתוח אותו בשבת. אולי בבחירות, בפוליטיקה. אני לא בקיא כל כך. בגלל זה עכשיו אנחנו מאנשים כל כך הרבה אנשים שאין להם מה לאכול. אומרים, קראנו בעזינו, אין אמונה ואין עוול. אמנם יש צדיק בדבריך, אני מרגיש, כן, שאנחנו לא כל כך, כן, מאמינים, כן, בפסוק הזה. אבל הפסוק הזה קורה, כן, קורה כאן ועכשיו, בעניין של הקורונה. איזה פסוק? תסגיר עוד פעם. אין אמונה ואין עוול. אתה רואה אנשים, כן, צדיקים. שנפטרו, כן? מה עם אסורה? לא אסורה, אבל תדע לך שאין אמונה ואין עוול. הקדוש ברוך הוא מחזיק אותנו, כן? ממש כחומר ביד היוצר. ממש ממש כחומר ביד היוצר. כמו שהאדם מחזיק פלסטלינה, כן? ככה הקדוש ברוך הוא מחזיק אותנו. למה דעתך הקורונה שיש בה רק דברים כנראה קשים, קיבלנו את זה? אנחנו עם נבחר, אנחנו מתפללים ביום כיפור. כמו שידוע, כתוב בתפילות, יעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך באב שלם. כשאחד מהאגודה לא עושה רצונך, אז כל האגודה נענשת. זאת אומרת... אנחנו עכשיו נענשים בגלל כמה שלא שמרו? הגמרא בבבא קמא אומרת, דף סמך אני חושב, סמך אי. נבדוק את זה. סמך אתה אומר? אני אבדוק אותך אחר כך. דף סמך, אחד מהסמכים שם. עכשיו זה כבר אחד מהסמכים. כן. אחד מהסמכים אומרת, שהקדוש ברוך הוא שעושה, מה שנקרא, פורענות, הוא לא מבחין... בוא נשמע מה הוא אומר. מה הוא אומר? צריך מסכות, אבל אנחנו מדברים על זה, בסדר. לא, לא. הוא אומר שחוברה לשמור, אבל טוב, אחרי זה נשמור על שני מטר. תודה וזה. כן, בבקשה. המתחם פה, זה המנהל. אמרנו, כן,
שהקדוש ברוך הוא שעושה פורענות לא מבחין בין צדיק לרשע, כן? זה גזרה על כולם, אין מה לעשות, צריך להתפלל, כן? זה יעבור. הרשע מנבח... מה אתה אומר על זה שמתים פה הרבה אנשים, 1,500 כבר, מעל 1,500 ויש כמעט 800 חולים קשה. לאן זה הולך לפי הגמרא פרק סמך? הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות ברור, להוציא יקר מזולל. וזה כל הנביאים מדברים לאורך כל הדרך. מה זה יקר מזולל? יקר מזולל. זאת אומרת, היקר מהדבר, הלא כל כך, כן, לא כל כך נכון, מהעולם הלא כל כך. אנחנו רואים הרבה אנשים שנראים כצדיקים, שומרי תורה מצוות, עם זקנים, פרקים. אבל זה לא אנחנו, כן? זה לא עם ישראל שהקדוש ברוך הוא רוצה. עם ישראל... איך אפשר עם ישראל לעזור לו שהוא סוגר לו את החנויות ונותן לו קורונה לפרצוף? מה זה יעשה לו? זה הקדוש ברוך הוא רוצה, כן? להביא אותנו בחשבון, שנעשה חשבון נפש, כל אחד, מה הוא צריך, איפה הוא הלך, איפה הוא הסתובב, איפה הוא אכל, מה אכל, כן? במקום חשבון בקופה, חשבון כלכלי, יעשה חשבון נפש. כן. במקום שעשה את החשבונות הכלכליים שלו, כמו שאתה אומר, יעשה את החשבונות המתאימים. עכשיו עברנו את ראש שנה, את אלול. איזה בן אדם לא עשה חשבון נפש? אבל עוד הפעם, צריך כל השנה לעשות חשבון נפש, כמו שהחפץ חיים אמר. אם אתה חושב כל יום, תעשה פעם בשבוע. לא פעם בשבוע, פעם בחודש. לא פעם בחודש, לפחות פעם בשנה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך. מה בינתיים, מה נגיד לכל המקום הריק הזה, שאנשים שמאבדים את הפרנסה, אין להם מה לאכול, מפחדים מהקורונה, איך אנחנו נשמח אותם? חג סוכות זה שמחת זה דאורייתא. אתה יודע, אתה לומד. דאורייתא להיות שמח בחג הסוכות. חגיך. זה דאורייתא, כתוב בתורה. איך ישמחו? לכן עם ישראל מורכב מעניים ועשירים, כן? צריך לעזור לעניים, כן? לעזור לעניים כמה שיותר. העשירים לא יודעים הם עשירים. שלא נפגעו מהמצב הכלכלי. אני אומר, יש כאלה שלא נפגעו. הם יעזרו, כמו הממשלה. לא נפגע מהמצב הכלכלי, היא יכולה לעזור. שלא הפסידה איזה 100 מיליארד שקל, מה לא יפגע? לא, אבל יש חברי כנסת שאוכלים על חשבוננו, כן? אז הם צריכים לעזור לעניים? כן, הם צריכים לעזור לעניים. איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? באיזה פרק? כתוב, בתורה. לא, אפס קיים בחביון, כן? אפס קיים בחביון. כל אחד צריך לעזור, כן? להשלים את השני, כן? להראות לשני שאכפת לי ממנו, כן? לא להתעלם, כן? כתוב, והתעלמת, כן? והתעלמת מעבדה, איפה זה כתוב? בעבדה. אנחנו צריכים לא להתעלם, כן? אנחנו לא זקן לפי כבודו כל כך, כמו שהגמרא אומרת, ש... לאן זה הולך? איך נזכיר את שמך? דוד ישי. דוד, לאן זה הולך? לאן זה הולך? זה הולך, כן, לביאת המשיח בעזרת השם. לביאת המשיח. מה, מבטיחים כבר הרבה זמן, והוא לא מגיע, הוא מאחר. תראה, כן, מבטיחים הרבה זמן, קודם כל צריך להאמין, כן? מבטיחים. קודם כל, כל מיום צריך להבטיח לעצמו. אני מאמין. אתה מאמין שהוא בא? כן. כל אחד צריך להאמין. 13 עיקרים, שהתורה הקדושה. אתה מאמין כל יום שהוא מגיע? אני מאמין כל יום שהוא מגיע. אבל הוא לא מגיע. אה? אבל הוא לא מגיע. יגיע, הוא יגיע, בסופו של דבר הוא יגיע. מהקורונה, מהלחץ, מהתקופה הזו הוא יגיע? כן. אם ניתן לעניים ונעזור ונשפיע, הוא יגיע? כן, אנחנו רואים בתפילת הנעילה, כן, שהקדוש ברוך הוא לא חפץ בהשחטת העולם. לא חפץ בהשחטת העולם. הקדוש ברוך הוא רוצה רק דבר אחד, להחזיר אנשים בתשובה. תראו מה המצב פה, הכל פורק. למה אתם לא חוזרים בתשובה? זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אז הוא רוצה רגל וקורונה בשביל לחזור בתשובה. כן, הוא רוצה שיחזרו בתשובה. וזה אנחנו ראינו בתפילות של ראש השנה ויום כיפור. אתה כבר נשוי עם משפחה, ילדים? לא. בדרך. בעזרת השם. פשוט פורבו, אתה יודע, זה... הקדוש ברוך הוא נמצא ביתו בזמנו. אמן. אנחנו נחבר. אולי כבר השידור הזה אתה תהיה בכמה שידוכים. כן, בעזרת השם. אני מברך את ערוץ 20 שבאמת... ברוך השם. הוא עושה למען אלה שרואים נגיד השם ישמור, יראו את הדבר האמיתי והנחמד הזה, האמיתי, הימני, הטוב. אתה דוד איש יקר וצדיק, נאחל לך רק טוב ובריאות, משפחה בקרוב, שידוך, ילדים, תלמידי חכמים ותורה. כן, מקווה שדיברתי לנכון. אמן, שיהיה רק טוב, חג שמח. בוא יקירי, בוא לפה, בוא, עוד צדיק, מה שלומך? ברוך השם. תראה מה קורה פה, איך קוראים לך? זיאל. אני דיברתי פה עם דוד, הוא אומר, אמרת לו, תראה, הכל ריק, מה אתה אומר? הוא אומר לי, זה הכל מלמעלה. זה להחזיר את עם ישראל בתשובה. כן, מה לעשות? צודק? כן. איך החנות שהיא רכה פה ואין פרנסה, תחזיר את האדם בתשובה? לגרום לו להתעורר. הקדוש ברוך הוא רוצה לעורר בן אדם, הוא נותן לו מכה חזקה.
זה המכה שהוא של הפרנסה, של המחלות, של הנגיפים, זה יביא את התשובה? אומרים, כתוב בגמרא, אם ראית דור, שבאות עליו צרות כנער, חכה לו, למושך. איפה זה כתוב? תגיד לי איפה זה כתוב. סנהדרין. איזה פסוק, איזה פרק? פרק חלק. פרק חלק? כן. מה כתוב שם? שאם ראית דור, שבאות עליו צרות כנער, חכה לו. אם יש צרות... איזה חכה לו? למושך. אה. כן. הצרות מביאות לך למשיח? כן, בדיוק. רגע, מתוך... הצרות האלה עכשיו ממש מקרבות את המשיח. כן, מתוך הייאוש הוא מגיע. אז הוא רוצה שאנחנו נתייאש? הוא רוצה שנתייאש, אבל אחרי שכבר כולם התייאשו, פתאום הוא הגיע. אתה מיואש? אני לא מיואש, אני מאמין שהוא יבוא. מה אתה עובד? תמיד אתה עובד בישיבה. אני לומד בישיבה, כן. משפחה, ילדים עוד לא. לא, דובי, אתה צריך שידור? מה, אולי לי, אתה יודע מה, אני אומר שכל הקיקוף של המשיח זה שלא התחתנתם עדיין. יכול להיות. התחתנו ותגאלו אותנו כבר. אמן, עזרת השם. תשמע, בקרוב, רגע, שנייה, יש פה ניסויים, יש פה ניסויים. תגיד לי, אז אתה אומר שהייאוש בא מלחזק. כן. צריך לשמור או לפתוח, מה אתה אומר, אולי לפתוח את העסקים ולשמור ביחד שיהיה גם פרנסה או לסגור את הכל? כן, צריך לפתוח ולשמור. עכשיו הכל זה נראה שרק סוגרים, לא, שומרים אבל לא, לא פותחים. כן, מה נעשה? נראה מדכא, מה לעשות? אבל הדיכאון זה טוב, אתה אומר. לא, לא טוב. הדיכאון לא נותן לשום דבר. צריך להאמין. אם הדיכאון בא עם אמונה, זה יכול לפתוח. כן, יכול להיות טוב. סנהדרין, פרק בחכה לו, איך אמרת? אם ראית דור שבאות עליו צרות כנער, חכה לו. אני אומר, בוא נחכה. בוא נשב עכשיו נחכה לו. צדיק, תודה רבה לך, יקירי. גאולה, התחתן מהר, משפחות, ילדים, גאולה, הנה עוד גאולה, יש גאולה. שלום לך יקירי, מה שלומך יקירתי? שמע, אני אישית מרגישה שאני משלמת מחיר מאוד כבד נפשי. מאוד מדכא אותי המצב הזה. ואני חושבת שעם כל העניין שצריך לשמור על הקורונה, המחיר הנפשי הוא מאוד גבוה. על הרבה אנשים. זאת אומרת שפשוט ימותו מדיכאון ולא מקורונה. לגמרי, לגמרי, ממש לגמרי. המחיר של הפרנסה, המחיר הנפשי, הדיכאון, אני פשוט בקושי מצליחה להרים את עצמי כל יום. מה את עובדת? אני עובדת סייעת בגן. ויש לי עבודה? לא, אין עבודה. יש לך ילדים? כן, יש לי ילד אחד. ובעלך עובד? לא, כרגע לא. כרגע לא. הדאגה שלך בכלל לא בקורונה, היא דאגה כלכלית בלבד. דאגה כלכלית ודאגה לנפש. אני ממש, הקורונה, אני שומרת כי צריך לשמור, אבל היא ממני והלאה, היא כאילו מוסחת. מרוב שאני מתעסקת במחיר הנפשי, אני כבר לא מתעסקת עם הקורונה. מחיר נפשי, מה זה אומר מחיר נפשי? מאז המצב, אני פשוט מרגישה שאני נכנסת לדיכאון. ממש לדיכאון. ממש. מהפחד של פרנסה, איך יגיע הכסף? פרנסה, מהסגר הזה שהתרגלתי לשבת בבית קפה עם חברה, מלצאת לעבודה, אני בן אדם מאוד תעשייתי, מאוד אוהבת לעשות, ופשוט פתאום אין כלום. פתאום הכל שומם, לאן שאתה יוצא, הכל סגור, זה... כן, ממש עושה חרדות, ממש. האמונה לא עוזרת פה, הרי אתה שם מאמינה, זה לא נכון, משפיע? נכון, חרדית, נכון, האמונה, כן, אני מנסה להחזיק בחזק. אבל עד כמה שאפשר, כן. עכשיו עבדנו את יום הכיפורים וכל התפילות, זה לא חיזק אותך קצת? זה חיזק אותי, אבל אני עולה ויורד, עולים ויורדים, כן, לגמרי. לדעתך, יכול להיות שצריך כן להתנהג כרגיל, להגיד, אוקיי, עם כל העצב של הקורונה, צריך להמשיך את החיים כרגיל? אולי לא הייתי אומרת כרגיל, כי אני מבינה שהתחלואה נורא עולה, אבל לא סגר כזה, לא... הרמטי כזה. לא הרמטי כזה, לא, אני ממש לא בעד, ממש לא. ממש לא. זה מביא עצבות לנפש יותר מסוכנת מהקורונה. אני לגמרי, לגמרי אישית, אני שומעת על הרבה חברות שלי ועל הרבה אנשים. שמה? שמאז המצב הזה של הסגר הזה, פשוט אנשים איבדו את החשק לחיות. אני ממש מרגישה את זה אישית על עצמי, שפשוט אין עבודה לקום אליה, אין בית קפה, אין מסעדה, אין בן אדם שרגיל להיות כל הזמן בתזוזה, כל הזמן לעשות. פתאום הכל סגרו עליו. כאילו, אני מרגישה שסגרו עליי מכל הכיוונים. בעלך מרגיש ככה גם? הוא קצת יותר חזק, אבל כן, הוא מרגיש בהחלט ככה גם, כן. כמה הילד? הילד גדול, 21. ילד גדול. כן, יש לי ילד אחד, כן. אז הוא כבר... אז מה איתו? איך הוא עכשיו? לא, הוא בסדר, הוא בחברה, הוא עם חבר'ה, הוא קצת פחות דתי ממני. הוא מסתדר, בסדר, זה לא כזה... מה היית רוצה שיקרה? אם עכשיו הקדוש ברוך הוא כותב את החלומות שלך. קודם כל הייתי רוצה שיפתחו. לחזור לחיים רגילים. לחזור לחיים רגילים, לגמרי, כן.
מה שהיה. רק לקום בבוקר ולקום, אני קמה, מתפללת, שותה את הקפה שלי, ולהבין שאין לך לאן לצאת, ואין לך מה לזה, זה חבל על הזמן. גאולה ששמך תביא, אביא גם גאולה. אמן. כמו שאמרתי, קרה. אמן. שתהיה לצאת, שתהיה עבודה, שנחזור, והקורונה תעזב אותנו, ונחזור לטוב. אמן, מפיך לשמיים, אמן, תודה. אמן. תודה. אומרים שכל זה יביא בסוף גאולה, הדבר הזה. כמו החברים פה מקודם. נכון, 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 אומרים, אומרים. אומרים שזה הטוב, שהרע הזה יביא טוב. נכון, אני באה ממשפחה של רבנים, והאמת שכולם אומרים ככה, כן, זה... אולי נחזיק בזה, זה ירודד אותנו. כן, כן, אישית אני מכירה אותך, כן, כן. הבעל שהיא בעלה של עדן, נכון? אני בעלה של עדן. כן, כן, כן. לא, גם בעלך בעלה של עדן, אבל אני בעלה של... בסדר, טוב. תודה רבה לך. זה לטוב, בבקשה. תודה רבה לך, שיהיה רק טוב. מאחלים לך אושר ואושר, בריאות, ושיהיה לך חג שמח. אמן, אמן, שנה טובה ומבורכת. יהיו שפיזין שיסמכו אותך. אמן, שנה טובה ומבורכת, גמר חתימה טובה. תודה רבה. בבקשה. אז כמו שאתם רואים, אנשים, חלקם שמחים מהמצב, כי אומרים שזה יביא אולי לטוב, והצמצום יביא לאור גדול, חלקם דואגים, מודאגים ובדיכאון. המצב קצת עצוב, הכל סגור, אבל אנחנו מאמינים שהסגירות הזאת תביא בסוף לאיזה חשבון נפש, ואכן, כמו שאמרו כאן חברה, יביא לגאולה שלמה, וכבר בחג הסוכות נשמח ונחגוג, כמו שכתוב בתורה, ושמחת וחגיך, כאן ערוץ 20, ניפגש בקרוב, כל העם, בקרוב גם נחזור למשאל עם, כאן בערוץ 20, אתם תהיו איתנו תמיד, להתראות בינתיים, חג שמח, ביי ביי.